ערב טוב לכולם, אנחנו ממשיכים בסדרת התלמוד וננסה לסיים את הסדרה היום. בשיעור האחרון אנחנו נמצאים במסכת נידה. בשיעור האחרון דיברנו על דבריו של רבי יוחנן. אמר רבי יוחנן, אסור לאדם שישמש מיטתו ביום. דיברנו בעניינים של בן בעל ואישה שמתייחדים באינטימיות, אז כמובן בזמן הגמרא לא היה חשמל ובלילה כבר היה חשוך והיו קצת נרות בבית, זאת אומרת עדיין חשוך אבל קצת אור היה, והגמרא אמרה שבשעת הלילה זה הזמן הצנוע גם מבחינת הילדים, מכל הבחינות, שאדם צריך להתייחד עם אשתו, במיוחד שאז בזמנם אנשים בזמן היום לא היו בכלל בבתים, כן? היום בימינו שיש חשמל, כל העולם כבר אחר, והלילות הם כבר כמו ימים וכולי. אף על פי כן, יש לזה הרבה סיבות, גם עם עניינים קבליים, שעדיף שבעל ואשתו יתייחדו דווקא בשעת לילה. ואם אין ברירה, מחמת עבודה, נסיעות, כל מיני בעיות של הלילה, אז אם מתייחדים ביום, זה לא שאסור, מותר, אבל צריך להחשיך את החדר, ולפי כל כללי הצניעות, כפי שמופיעים, בהלכה. הגמרא אומרת שנאמר, לילה ניתן להיריון ויום לא ניתן להיריון. דרש רבי חנינה בר פפא, אותו המלאך הממונה על ההיריון, לילה שמו, ונוטל טיפה, לוקח טיפה של זרע מאותו תשמיש, ומעמידה לפני הקדוש ברוך הוא ואומר לפניו, ריבונו של עולם, טיפה זו מה תהיה עליה? מחזיק את הטיפת זרע הזאת, עומדת האישה הזאת הלילה להיפקד בהיריון. בא המלאך לפני בית דין של מעלה, לפני הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו, ושואל, מה יעלה בגורלה של אותה טיפה? גיבור או חלש, חכם או טיפש, עני או עשיר? כל השאלות בעצם, זכר, נקבה, יפה, מכוער, עני, עשיר, כל מה שרק יכולים לחשוב, הכל דנים על הטיפה הזאת, מה יעלה בגורלה. ואילו צדיק או רשע לא נאמר, הכל חוץ מדבר אחד, צדיק או רשע לא נקבע לאדם, כפי שאמר רבי חנינה, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. כל החיים של האדם, איזה כיוון מוליכים אותו, לאיזה מדינה שולחים אותו, ייוולד לאיזה משפחה ואיזה בית ספר ישימו אותו בתור ילד וכולי, הכל כבר נקבע לו בעצם מראש כחלק מהמסלול שלו בניסיון של החיים. אבל בכל ניסיון ובכל רגע ורגע בחיים, בעניינים של צדיק או רשע, הוא בוחר. שאר הדברים הם מעבר ליכולת שלו. כן? לכן, התכלית האמיתית של האדם היא לעמוד בניסיון, שנאמר כי מנסה השם אתכם. כן? והתורה אומרת בספר דברים יהוד, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעימך? מה אני כבר שואל ממכם? הקדוש ברוך הוא שואל אותנו. כי אם ליראה את השם אלוקיך הגדול, הנכבד וכו', כן? זאת אומרת, מה אני בעצם דורש ממך? מה זה כי אם? דבר אחד. מה הוא? להיות ירא שמיים. ליראה את השם. כן? כי אם ליראה את השם אלוקיך. זהו, זה מכאן בא המונח של יראת שמיים, ועל זה אמר שלמה המלך, אשרי אדם מפחד תמיד. מי שפוחד מהקדוש ברוך הוא יגיע למדרגות גבוהות. מי שלא פוחד, חושב שהוא חבר שלו מבית ספר תיכון או מהטירונות, סופו יהיה רב אמר. אבל מי שמבין שהאדם ביחס לבוראו, זה לא איזה זוג חברים שסיימו אוניברסיטה, כן? דובר פה על הנברא ועל הבורא, והבורא נתן הוראות, וצריך לראות ממנו. זה לא בושה לראות ממנו. לא, אדם בשר ודם, יש כאלה גם כן מפחידים. אבל כשרועדים מהבורא, כשאמר לא לעשות עבירה מסוימת, זה מעיד על גדלות, לא על אפסיות. אדם שהוא ירא מהבורא, א', זה מראה שהוא חכם. ואם הוא מתבייש מהבורא, זה בכלל מדרגה גדולה של חוכמה. אם שואלים את האדם מה ההשלכה הראשונה של חוכמה, שמתבוננים איך מודדים חוכמה, לפי גודל הבושה של האדם, כך גודל חוכמתו. לומדים את זה מאדם וחווה, שאחרי שחטאו, אז הם אכלו מעץ הדעת, נכנסה בהם דעת שלא הייתה בהם קודם. מה גרמה להם מידת הדעת שנכנסה בהם חוכמה ודעת, כן? שמיד והתבוששו, מיד הם התביישו שהם מרומים.
לפני זה לא היה להם אפילו שכל להבין שהם מסתובבים מרומים כמו בעלי חיים, כמו כלבים וחתולים. ברגע שאכלו מהעץ הזה, מעץ הדעת, כן, באותה שנייה נכנסה בהם דעת ומיד הלכו לעשות לעצמם בגדים. מה רואים מכאן? שאדם שהוא מתבייש לעשות שטויות, ובמיוחד מבוראו, אז הוא מראה על דעת, שיש בו דעת. ומי שאין בו דעת, כתוב בגמרא, אסור לרחם עליו, כן? דעת קנית מה חסרת, דעת חסרת מה קנית, יש על זה עשרות, אם לא מאות, משפטים וביטויים בתלמוד כדי להגדיר מהי גדלות מדרגת הדעת, חוכמה, בינה ודעת. אז התורה אומרת, בספר בן סירא, זה היה בתקופת ירמיהו הנביא, אז כתוב, שלוש שנאתי וארבע לא אהבתי. מה מדובר כאן? שרה נרגל בבית המשתאות, אני לא אוהב את העשירים האלה שיושבים בבר ושותים כל יום לחיים, שותים אלכוהול, כן? המושיב שבט במרומי קרת, יש איזה מקום שנקרא קרת, האדם הולך יושב שם, כנראה שזה היה בזמנה מקום שמועד לפורנות. האוחז באמה ומשתין, אדם שהולך לשירותים בזמן שהוא משתין, אז הוא מחזיק בעבר המין שלו, כן? ואז במיוחד אם הוא רווק, זה מחמם אותו, וסופו שייצא ממנו זרע לבטלה. ואז הקדוש ברוך הוא כועס על אדם כזה, שהוא יכול היה קצת יותר להיזהר, זה היה מונע ממנו לעשות את אחד האיסורים החמורים ביותר שיש. והנכנס לבית חברו פתאום, פח, פותח את הדלת. יודע, בבית הזה לא נועלים, או במיוחד זה קורה בעיקר בשבתות, שהדלת פתוחה כל השבת, ופתאום הוא נכנס, לא דופק בדלת. ואין צריך לומר, פה מדובר על אחד שנכנס לביתו, לבית של עצמו. אשתו, הילדים, אולי יש קצת אורחים, בום, נכנס לבית, בלי לדפוק קודם כל בדלת. אז הגמרא אומרת, ואין צריך לומר לבית חברו, שכבר אתה אורח במקום, אפילו אתה ישן שם, חזרת מבית הכנסת, פח פותח את הדלת, צריך לדפוק. או שאומרים לך כן, או יבוא, או יפתח, או באים לפתוח לך, אז קיבלת רשות להיכנס. גם אם יש לך רשות מפורשת מהם להיכנס, עדיין אסור לפתוח ולהתפרץ פנימה. אולי באותה שנייה הם לא היו מוכנים, אולי בדיוק האישה הורדת את הכיסוי ראש לסדר, או בדיוק אני יודע מה, אחד הילדים מסתובב ארון בבית והיא תתבייש, כל מיני דברים כאלה שהם לא נעימים, לכן צריכים לדפוק ולחכות כמה שניות עד שנותנים רשות להיכנס. אם זה בית גדול שהמטבח, איפה שהם יושבים, או בסלון, מאוד רחוק מהדלת, גם אם יצעקו, כנס, לא תשמע, אז אתה דופק חזק בדלת, ועדיין מחכה 10-20 שניות, אחרי זה אתה נכנס, לפחות נתת להם זמן להתכונן, כן? הגמרא אומרת, מלבד זה, מה שאמרנו, שאדם נכנס לשירותים, משתין, כן, ובזמן שהוא נוגע בעבר מינו, הגמרא ממשיכה, והמשתין עירום לפני מיטתו, כן? זאת אומרת, יש כאן עניינים סגוליים, לאו דווקא עניינים הגיוניים שאנחנו מבינים בהיגיון. יש כאן אדם עכשיו, הוא עירום, הוריד את הבגדים, עכשיו בזמנם לא היה שירותים כמו היום, אדם נכנס, סוגר את הדלת, אלא היו מין פיילוט כאלו, כמו סירים כאלו, כן? ואדם שהיה רוצה לעשות צרכיו נאמר, אז הוא היה עושה את זה, ואחרי זה היה לוקח את זה החוצה, כן? אז הגמרא אומרת, בזמן שהוא עירום, הוא עומד לפני מיטתו, במיטה שהוא ישן עם אשתו שם, באותו חדר, ומטיל את צרכיו באותו סיר, אותו פיילה הזאת, כן, אדם כזה, גם כן, הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותו, כנראה שמשמע פה שהוא אדם שאינו צנוע, או המשמש מיטתו בפני כל חי, אין לו בעיה לקיים יחסים עם אשתו לפני אנשים אחרים, זאת אומרת, אפילו שהוא נאמר, הוא מחוסה וצנוע וכו', אבל יש עוד מישהו בחדר, זה לא מפריע לו. היום זה לא כל כך מצוי, אבל בזמנם זה היה מין כזה דבר, שאנשים היו גרים הרבה באותו חדר, גרים באותו בית אנשים, כן? ולא היה חדרים כמו היום, 20 חדרים בבית, 10 חדרים בבית, אז היו ישנים הרבה זוגות נשואים, אחים ואחיות, באותו חדר אחד גדול, ולא היו יכולים להתאפק, והיו עושים את זה. זה מדבר המשמש מיטתו בפני כל חי. אחד כזה, הקדוש ברוך הוא לא סובל אותו. אמר לי רב יהודה לשמואל, אפילו לפני עכברים, אפילו לפני בעלי חיים, לאו דווקא עכברים, כן? יש לך כלב, חתול, אפילו לפני אלה צריך להתבייש ולהתנהג בצניעות. אמר לשיננה,
שיננה, זה, הוא היה קורא לו שיננה, כן, בגלל שהיה שנון, שיננה זה מלשון שנון. לא, לא, לא נכונים דבריך, ככה הוא הכוונה, אלא כגון של בית פלוני שמשמשים מיטותיהם בפני עבדיהם ושפחותיהם. אמר, אם יש עכברים בבית, אין צורך עד כדי כך להחמיר. בזמנם זה היה מאוד מצוי, עכברים, בעלי חיים, נכנסים, יוצאים וכו', כן? אלא מדובר על בית מסוים, ששם יש הם אנשים עשירים, יש להם עבדים ושפחות, הם זלזלים בהם, כאילו שהם בעלי חיים. וכבר התרגלו אליהם, שהם כל הזמן מסתובבים לנו בין הרגליים, כן? אז מקיימים בפניהם יחסים, כן? אף על פי שכבר רגילים אליהם, עדיין זה לא צנוע, ועל אחד כזה הקדוש ברוך הוא מקפיד. כן? אז הגמרא אומרת, ואין הוא מהי, על איזה סוג של שפחות ועבדים מדובר? הגמרא אומרת, שנאמר בספר בראשית, שבו לכם פה עם החמור. בזמן שאברהם הלך לעקדת יצחק, הוא לקח איתו את ישמעאל. ואמר לי, ישמעאל, אתה תשב פה יחד עם החמור. הסוד שבפסוק הזה, עם הדומה לחמור. מה זה עם הדומה לחמור? מידות של חמור יש בהם. חזק, חזק. רעשן, רעשן. אוהב את עולם החומר, אוהב את התשמיש, שטופים בזימה, בעריות, כל מיני דברים כאלה. נשיכתו מרסק את העצמות. יש כל מיני מעלות ומגרעות באותו חמור. תלוי איך מסתכלים על זה, כן? כמובן שמבחינה רוחנית, לא סתם קוראים לו חמור, שהוא מייצג את עולם החומר, כן? וגם הסוד של משיח שיבוא על חמור, זה רוכב על החמור, הכוונה שאלה שיקבשו את החומר, אלה שיתגברו על תאוות החומר, אלה הם שיזכו לראות את פני משיח. אנחנו ממשיכים עדיין למסכת נידה. אמר רבי שמעון בר יוחאי, חמישה דברים הם, כן? העושה אותם מתחייב בנפשו. אדם שעושה אותם מסכן את חייו מבחינה רוחנית או מבחינה רפואית. ודמו בראשו, ממש מסכן את חייו. מה הם? האוכל שום כלוף, מדובר כאן על שום שכבר קלפו אותו והוא היה שעה כל הלילה. בזמן חצות הלילה מתחלף בעולם מידת הדין למידת הרחמים. זאת אומרת, כל פעם שמתחלפת מידת הדין לרחמים או רחמים לדין, זה נקודת מעבר בעולם מבחינה רוחנית, אז יש טומאה ששורה על הידיים, על המשקים, על הדברים שהם פתוחים. מה שסגור, סגור, הטומאה לא חודרת. אז שום כלוף, בצל כלוף, ביצה כלופה. אדם עשה ביצה, כלף אותה, לא אכל, השאיר אותה. שם אותה במקרר, כן? השוטה משקים מזוגים שעבר אלם הלילה. מזגת לעצמך איזה כוס בירה או כוס שתייה או מים, ונשאר המים כל הלילה על השיש, ובאת בבוקר לשתות מזה, אף על פי שזה כבר מהערב, עבר על זה חצות הלילה, שורה על המים, על המים האלה יש רוח רע. אלן בבית הקברות, מי שהולך ישן בבית הקברות בין הקברים, הנוטל ציפורניו, אחד שגזס ציפורניים, וזורקם לרשות הרבים, זורק אותם ככה על הרצפה, כן, במקום היום בימינו שזורקים אותם לשירותים ופותחים את המים. אבל בזמנם הגמרא אמרה לקבור אותם עמוק או לשרוף אותם. ואיפה שיש אש כבר זורקים אותם פנימה. הוודאי ובוודאי לא לזרוק אותם, כן? שיעבור מישהו מעל זה, אישה בהיריון למשל, זה יכול לפגוע לה בעובר. המקיס דם ומשמש מיטתו. אדם שבזמנם אחת הרפואות היו שהיו שמים אלוקות על הכתף, והאלוקה הייתה מתבייתת על הווריד ומתחילה למצוץ דם, ככה איזה רבע חצי ליטר מהדם, היא מוצצת וגדלה וגדלה, היו שמים כמה אלוקות, האלוקות היו מוציאות דם מהגוף, ואחרי זה שאוכלים אוכל הדם מתחדש, וככה האמינו מבחינה רפואית שכל פעם שהדם מתחלף, אז מבחינת הרפואה זה טוב לא לאדם. עד היום משתמשים בשיטה הזאת שאנשים חולים מוצאים להם את הדם ומזריקים להם דם חדש, כן? תרומת דם. בימינו זה יותר נוגע לאדם שתורם דם. עולם האדם הלך תרם דם, מילא איזה שקית של דם תרומה, שזה מעשה יפה מאוד, ומיד הוא קם ומתחיל לרוץ וחוזר לעבודה במלוא הכוח. אסור, צריך לשבת רבע שעה 20 דקות, שלאט לאט הגוף ייצר דם חדש, כי אם אדם מיד חוזר לעבודה פיזית, יכול לקרות לו משהו ויכול למות. עד כדי כך, וכבר היו דברים מעולם. כאן מדובר במשמש מיטתו.
אדם שהולך לקיים יחסי מין, אז זה גם כן מצריך אנרגיה, ואחרי שהוא עכשיו הוא ריכיז דם, אז אדם כזה יכול חלילה לקבל איזה התקף לב או משהו, יכול לקרוא לו ויכול לאבד את חייו. אז הגמרא אומרת, מה, עכשיו הגמרא מתחילה לדון בדבר דבר, אוכל שום כלוף, שום כלוף, אף על גב דמנחי בסילטה ומציירי, וחתימי רוח שורה עליהם. הגמרא אומרת, מה מדובר פה? האם מדובר פה עכשיו אפילו אם שמת איזה באיזה צנצנת וסגרת אותה, עדיין יש על זה רוח רעה? כן, הגמרא אומרת, ולא אמרן אלא דלא שיער בהן עיקרן או קליפתן. אם השארת את השורש או את הקליפה, קצת מהקליפה מחובר, אין לך מה לדאוג. ולא שורה בזה רוח רעה. אם השארת קצת מהקליפה של הבצל, אין לך מה לדאוג. קצת מהקליפה של הביצה, אין לך מה לדאוג. כן? אבל לגבי משקין, השוטה משקין מזוגין שעבר עליהם הלילה, אמר רבי יהודה, אמר שמואל, והוא שלנו בכלי מתכות. זה מדובר שזה מופיע בכלים שהם כלי מתכות, אבל אם זה למשל מופיע בכלי פלסטיק או עץ, כמו בימינו שיש, כן? אז אין מה לדאוג. ואם זה מחוסה לגמרי, בתור בקבוק או סגור וכו', גם כן אין מה לדאוג. אלן בבית הקברות, אמר רב פאפה, כן, כדי שתשרה עליו רוח טומאה, כן? מה זה, אנשים הולכים, שוכבים על איזה קבר כל הלילה, כשתיכנס בהם טומאת מת, של המתים שם. ואז הם היו מתחילים לשאול, איך מה שנקרא, מעלות באוב, סיאנס, מתחילים לדבר, מידיומים, לדבר עם הנשמות של המתים, והמתים היו אומרים להם מה יהיה, ומה המחירים של הסחורות יעלו או ירדו, יש גמרות על זה, אנשים שהיו עושים את הדברים האלה, כן? זה מה שהתורה הזהירה לא לעשות, ואחד מתרי"ג מצוות, זה לא לעשות את הדברים האלה, כן? אז הגמרא אומרת, זימנין דמסכנין לה. יש פעמים שממש הם מסתכנים. הנוטל ציפורנה וזורקם לרשות הרבים, מפני שאישה מעוברת עוברת עליהם ומפלת. אישה שהיא בהיריון, היא עוברת מעל הציפורניים האלה שזרקת לרשות הרבים, היא יכולה לאבד את העובר שלה. מה הקשר בין ציפורניים על הרצפה לעובר? התשובה היא, אדם הראשון היה כולו מציפורן. אחרי החטא התמעט והציפורניים נשארו לו רק בידיים וברגליים בקצוות הגוף כדי להזכיר מה הוא היה. לכן כל פעם שאדם גוזר מהציפורניים האלה וזורק, זיכרון לאדם הראשון, השטן מתקנה מאוד, כי הכוחות הרשע, השטן, היצר הרע, אז הוא, התפקידו הוא לסנוע את האדם, ללחם באדם, להכשיל את האדם, הוא גם מעיד על האדם, הוא גם קובר את האדם, הוא מפיל אותו כל הזמן בפח, זה החיות שלו, ככה הוא מתוכנת. ברגע שהוא רואה זכר לאדם הראשון, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא בא ונאחז בציפורניים האלה. ואם אישה בהיריון עוברת מעל הציפורניים האלה, יש מלאך בבטן שמלמד את התינוק תורה, הם יוצאים מדעתם, כי הם לא יכולים הרי לסבול תורה. תפקידם הוא למנוע תורה. ברגע שהם רואים כזו קדושה עוברת מעליהם, אז הם יכולים להזיק לאותה אישה, ומהלחץ יכולה להפיל את העובר, וכבר היו דברים מעולם, לכן אדם צריך לגלות אחריות, הוא גוזל ציפורניים, לדאוג שהם לא יהיו במקום שמישהו יכול לדרוך עליהם. תנו רבנן, שלושה דברים נאמרו בציפורניים, שורפן חסיד, מי ששורף אותם, הכוונה בימינו, הוא זורק אותם לשירותים ומאבד אותם מן העולם, הוא חסיד, כיוון שאף פעם זה לא יחזור ויצוץ. קוברן, קובר אותם באדמה, הוא צדיק, צדיק זה פחות מחסיד, למה? יאללה, אולי יום אחד יחפרו שם, איכשהו זה עוד יצא החוצה, סיכוי קלוש אבל קיים, וזה שזורק אותם נקרא רשע, למה? הוא לא חס על חייהם של אחרים, אחד כזה הוא רשע. המקיס דם הוא משמש מיטתו, אמרמר, כן, הקיס דם ושימש מיטתו, הוויין לו בנים ויתקין, ויתקין, צריך לברר מה פירוש המילה הזאת, זה איזה סוג של בעיה עם הילדים, יש כל מיני, יש נכפים, יש לא אגונים, ויתקין כנראה חולניים או משהו בסגנון, כן? ודאי שזה לא דבר טוב. הקיזו שניהם ושימשו, כן? הוויין לו בנים בעלי רעתן, זה גם כן סוג של מחלה, גם הוא וגם אשתו תרמו דם, ואחרי זה באו וקימו יחסים, עוד יותר גרוע, זה כבר בעיה יותר חמורה, רעתן. כנראה שזה גם משפיע פה על האיכות הזה של העובר שמתהווה. אמר רב, ולא אמרן אלא דלא תאים מידי, אבל תאים מידי לטלנבן. כל מה שאמרנו
שאדם כזה מתחייב בנפשו ופוגע בילדים שיוולדו לו, כל זה בתנאי שהוא לא אכל אחרי שהוא תרם דם או הקיס דם. אבל אם הוא ישב אכל, זה מיד מחזק את הגוף, מיד הגוף מייצר דם חלופי לדם שהתבזבז, ואחרי כזה דבר, אז אין לאדם פחד. אנחנו רואים את זה בעצמנו, שאדם שאיבד דם הוא מיד נהיה חלש ומסוחרר. אנחנו ממשיכים עדיין למסכת נידה. אמר רב חסדא, אסור לו לאדם שישמש מיטתו ביום. חזרנו לאותו עניין שנאמר בספר ויקרא יוטט, ואהבת לרעך כמוך. איך יודעים את זה? כתוב בתורה, תאהב את חברך כמו שאתה אוהב את עצמך. הכוונה, מה ששנוי עליך אל תעשה לחברך. מה עם השמה? מה הקשר בין ואהבת לרעך כמוך לבין אדם שלא יהיה עם אשתו בשעת יום? מה זה שייך? אמר אביי, שמא יראה בדבר מגונה ותתגנה עליו. אמר בזמנם, כמו שאמרתי, בלילות חשוך, גם אם יש נרות לא רואים בבירור את אשתו, הוא לא רואה אותה, הוא לא רואה את הפצעים שיש לה בפנים, אולי קצת צעירה, אולי צבע עור, או כל מיני דברים, או הוא מסתכל יותר בבירור, אז יכול להיות שהוא יראה בה משהו שהוא חשב שאולי יותר יפה או פחות וכו', ועכשיו יכול להיות שהתאווה שלו, המשיכה שיש לו אליה, יכולה להיפגע. לכן אדם צריך שיהיה במציאות כזאת שלא יקרה לו כזה דבר. ואומנם אדם לפני שהוא מתחתן צריך לבדוק את אשתו טוב טוב, שהיא חביבה עליו, שהיא מוצאת חן בעיניו, שלא יהיה לו אחר כך הפתעות. אבל מאז ועד עכשיו יש דברים שקורים אחרי הריון, יש הורמונים, יש לפעמים הפנים מתנפחות, לפעמים כל מיני דברים, לפעמים האיפור לא, אין איפור או יש איפור יותר מדי, לא יודע מה, כל מיני בעיות כאלו. לכן הגמרא אומרת לא ביום, בלילה עדיף. אמר אבונה, ישראל קדושים הם ואין משמשים מיטותיהם ביום. זה לא בעלי חיים, מתי שרוצים עושים, יש להם חשבון ליהודי, כן? אמר רב, אבל אם הבית אפל מותר, אם הבית אפל חשוך, נגיד בית עם צל, חלונות, וילונות, אז מותר. ותלמיד חכם מאפיל בכסותו ומשמש, מתעטף בשמיכה, מתקצה בשמיכה, ויכול להיות עם אשתו אפילו ביום, כי התלמידי חכמים לומדים בלילה, רובם, לפחות אז ככה זה היה. לכן אמרו, תלמיד חכם אין לו בעיה אם הוא רוצה בבוקר או בצהריים או לפנות ערב, העיקר שזה יהיה בצניעות. אבא שאול אומר, תחילת בריאתו של ולד, איך תינוק נוצר בבטן? מה האיבר הראשון שנברא? כל התרי"ג מצוות, רמ"ח איברים ושס"ה גידים, מה נברא ראשון? העיניים, המוח, הבטן, הרגליים, מה נברא קודם? גמרא אומרת, תחילה ראשו, הראש מתהווה, מבפנים כלפי חוץ, העצמות, השלד, הפנימיות וכו'. אחר כך שווה עיניו, יש בהתחלה חורים, לאט לאט הם מתמלאים בעיניים, כשני טיפין של זבוב. תנרא בחייא, מרוחקים זה מזה, העיניים הם בהתחלה קרובים ולאט לאט מתרחקים זה מזה. שני חותמים כשני טיפין של זבוב, גם כן הנחיריים בהתחלה חור אחד שלאט לאט מתפצלים לשניים. רבי חייא אומר, תנרא בחייא, ומקורבים זה לזה, אף על פי שמתפצלים נשארים קרובים זה לזה. ופיו מתוח כחוט השערה, וגביעתו כעדשה, ואם הייתה נקבה נידונה כשעורה סדוקה לאורך. וחיתוך ידיים ורגליים אין לו, בהתחלה הידיים והרגליים מחוברים, כן? האישה נבראת בצורה אנכית ככה לאורך, והגבר, אני לא יודע בדיוק מה הכוונה גביעתו כעדשה, עדשה זה כמו עדשים, כן? אבל אולי הצורה הזאת של העדש, שהתינוק מקופף ככה בבטן, אז זה הכוונה גביעתו, הצורה הכוללת שלו היא כעדשה בתוך הבטן. כמו שרואים היום בימינו בסנוגרם, צריך קצת לעיין בזה יותר לעומק. הגמרא ממשיכה, אנחנו בעמוד חפזיין במסכת נידה. תנור הבנן, שיליה בבית, הבית עמה. בזמנם לא היו הולכים לבית חולים ללדת. כשהאישה יולדת יוצא יחד איתה הפלסנטה, שזה השיליה הגדולה מאוד, ג'ל כזה שמחובר לחבל הטבור. עכשיו אם השיליה חותכים אותה עם חבל הטבור וזהו, והתינוק מתנתק מזה.
עכשיו הגמרא אומרת, מה קורה אם יש את השיליה הזאת בחדר איפה שהאישה ילדה? כל הבית תמה. מה זה תמה? כהן לא יכול להיכנס לבית הזה. למה? כי אין שיליה שאין אימה ולד. שומעים? פה מדובר באישה שהיה לה מיסקארג', הפלה טבעית. רק השיליה יצא, לא מדובר שיש תינוק, שיש תינוק אין פה שום דבר תמה, תינוק הוא חי, מותר לכהן להיכנס. אבל פה מדובר לא עלינו, זה קורה הרבה, שאישה חודש שלישי להיריון, פתאום דימומים, פתאום זה בא, יצא לשיליה או משהו כזה. כן? או שהיא כבר באה ללדת חודש תשיעי, כן? וחס ושלום קרה איזה אסון או משהו, והשיליה הזאת יש בה איברים של תינוק. זאת אומרת, יש בה, מספיק שיהיה איזה איבר קטן בגודל של חוט השערה, זה כבר מתמה את כל הבית, כי זה איברים של מת, כן? שלא לדבר על הפלות וכל שאר הדברים שעושים היום, כן? הגמרא ממשיכה, למה הוולד דומה במעי אמו? למה התינוק דומה בבטן אמו? לפנקס שמקופל ומונח, ידיו על שני צדעיו בצורה כזאת, בית אציליו על בית הרכבותיו, המרפקים שלו על על הברכיים, בית עקביו על בית עקבותיו, הרגליים שלו מקופלות, כן? העקבים מקבילים זה לזה, וראשו מונח לו בין ברכיו, והראש שלו בין הברכיים, ככה, מקופל ממש כמה שיותר מקובץ, כדי שיתפוס כמה שפחות מקום בבטן. ופיו סתום, הפה שלו סתום, כמו שתפור, לא נכנס כלום, זה כמו יחידה אחת. וטבורו פתוח, חבל הטבור פתוח, מחובר, כן? לאימא, לשיליה של האימא, שמשם הוא גם יונק ואוכל את כל האוכל בתשעה חודשים, כן? אוכל ממה שאימו אוכלת ושותה ממה שאימו שותה. לא לשכוח, זה נכתב לפני 2000 שנה. זה היה כל חוכמה אלוקית שקיבלנו בהר סיני. לא היה סנוגרם, לא היה רנטגן, לא היה את כל הדברים שיש היום. היו רואים אישה עם בטן נפוחה, מה יש בפנים, מי יכול היה לדעת? רק מי שקיבל את זה מזה שבורא את העובר ואת העולם, הוא גילה לנו את הסודות האלה, כן? ועד היום רואים שזה הוכח ב-100% כאמת לאמיתה. אוכל ושותה ממה שאימו שותה, ואינו מוציא ראי, לא יוצאת לו צואה במשך כל התשעה חודשים. שמא יהרוג את אמו, אם תצא לו צואה יש זיהומים בפנים, אמא שלו תמות, ודאי. לכן הקדוש ברוך הוא סידר שהצואה שלו בעצם יוצא אחד עם הצואה של אמו, אין לו צואה בפני עצמו, הכל סתום, כל החורים סתומים. כיוון שיצא לאוויר העולם, נפתח הסתום ונסתם הפתוח. באותה אלפית השנייה, איכשהו הוא יוצא לאוויר העולם והוא צריך את הנשימה הראשונה, כל מה שהיה סתום נפתח, כל מה שהיה פתוח נסתם. אם יהיה עיכוב של שנייה, הוא מיד מת, נחנק, לא יכול, לא, אין לו מה לנשום, כי הכל סתום. זה אחד הניסים אולי הכי גדולים שיש בכל הבריאה, שבאותה אלפית השנייה, איך שהראש של התינוק יוצא, האיברים האלה שעד עכשיו היו פתוחים בתוך הבטן, מחוברים לאמא, נסתמים מיד, בדרך נס. והאיברים שהיו סתומים, חתומים, כגון הפה והאוזניים והנחיריים וכל הדברים האלה, הכל ברגע אחד נפתח, והוא מתחיל לתפקד בפני עצמו, כן? הגמרא אומרת, שאלמלא כן, אינו יכול לחיות אפילו שעה אחת. שעה לא הכוונה 60 דקות, שהגמרא אומרת שעה אחת, הכוונה שעות, פרק זמן קצר, כן? אז הגמרא אומרת, שאם לא היה ככה, אין לו חיות, זה מיד היה מת, כן? ונר, נר, יש כאן נר רוחני, דלוק לו על ראשו. וצופה ומביט מסוף העולם ועד סופו. יש לו מין קשר רוחני לעולם, מקצה אחד של העולם לקצה השני. ברגע שהוא כבר יצא לאוויר העולם, לא יהיה לו את היכולת הרוחנית הזאת, מה שיש לו במעימו. רק כשהוא שמה, בעזרת אותו מלאך, הוא יכול לקשר ולראות את כל העולם מקצה לקצה מבחינה רוחנית. כמו במראה נבואי. כן? ואל תטמע, הגמרא אומרת, אין לך מה להתפלא. שהרי אדם ישן כאן, אדם ישן כאן בחדר שלו פה, והוא רואה בחלומו, באספמיה, רואה מין איזה נבואה בחלום, והוא רואה דברים שקורים בכל מיני מקומות בעולם. ואין לך ימים שאדם שרוי בטובה יותר מאותם ימים, שנאמר מי יתנני כערכי קדם. אלה התשעה חודשים הכי יפים בחייו של האדם, שהוא לומד בהם תורה כל התשעה חודשים. כן?
מה זה ירחי קדם? כמו בחודשים הקדומים, כן? כי מי אלוה ישמרני. ואיזו ימים שיש בהם ירחים ואין בהם שנים, ואומר אלו ירחי לידה, שהוא לא גומר שנה במאימו, כן? רק חודשים. ומלמדים אותו כל התורה כולה, כיוון שבא לאוויר העולם, בא המלאך וסותרו על פיו, ומשכחו כל התורה כולה, ואינו יוצא משם עד שמשביעים אותו, כן? משביעים אותו בכוח. מהי השבועה שמשביעים אותו? תהיה צדיק ואל תהיה רשע. ואפילו כל העולם כולו אומרים לך, צדיק אתה? כל העולם משבחים אותך, יגידו לך איזה צדיק אתה, איזה צדיק אתה, איזה חכם אתה וכו'. היה בעיניך כרשע. אף פעם אל תשתכנע. תמיד תגיד, אני צריך עוד להשתפר הרבה אם אתה רוצה באמת להצליח. כן? והווה יודע, אתה חייב לדעת, שהקדוש ברוך הוא טהור, ומשרתיו טהורים, ונשמה שנתן בך טהורה היא. ואם אתה משמרה בטהרה, מוטב. ואם לאו, הרי הוא נוטלה ממך. הקדוש ברוך הוא חס וחלילה, ייטול ממך את הנשמה בטרם עת. הגמרא ממשיכה, למה אבלה דומה במעי אמו לאגוז שמונח בספל של מים? כן? יש עכשיו מים בתוך כלי, בתוך איזה קערה, ויש אגוז צף על המים. ככה התינוק הזה בתוך, ביחס לאישה, זה כמו התינוק בתוך הרחם. כן? אדם נותן אצבעו עליו, אדם לוחץ על האגוז, שוקע לכאן ולכאן, אז הוא דוחף תמי שפיר לצדדים, כן? תנו רבנן, לכן אם לחצו על הבטן של האישה, בעצם התינוק דוחף, ואז המים הולכים מהצדדים. כן, תנו רבנן, שלושה חודשים ראשונים, ולד דר במדור העליון, מהרגע שהוא מתהווה לתינוק, הוא כל המציאות שלו היא בחלק התחתון של הרחם, בחלק הקרוב ליציאה. שלושה חודשים אמצעים של ההיריון הוא עולה לחלק האמצעי, כי הוא כבר גדל, אז הוא כבר לוקח גם את השטה, הוא לאט לאט עולה כלפי מעלה. בשלושה חודשים אחרונים עולה למדור העליון, לשליש העליון של הרחם, זאת אומרת הוא נכנס עד הסוף. כיוון שהגיע זמנו לצאת, מתהפך ויוצא. הוא מתהפך ואז הראש כלפי מטה, עד עכשיו הראש היה כלפי פנימה, עכשיו הוא מתהפך, גם כן אחד הניסים, ויוצא. כן? עכשיו תשאלו, לפעמים הוא לא רוצה להתהפך. פעם באלף לידות נגיד, יש איזה תינוק שלא מתהפך. לכל כלל הרי שיוצא מן הכלל בבריאה. אז היום יש כאלה שיודעים להפוך אותו, יש כזה מידווייף שהם יודעים להפוך אותו עם הידיים. בזמנם זה היה פשוט להם. תינוק, שהם ראו שהתינוק לא מתהפך, זאת אומרת יש עיכובים, הם היו עושים כל מיני דברים. חוכמת הרפואה אומנם התפתחה מאוד מימינו, אבל יש דברים שהיו עושים בזמנם והיום לא יודעים לעשות אותם. כגול הסרת חול, אז היו עושים ניתוחים לשאיבת שומן, היו עושים משחות לאנשים שלא רואים טוב, שמים את זה בקרקפת, ובבוקר אדם היה קם והראייה שלו הייתה משתפרת פלאים, היום צריך ניתוחי לייזר, היום צריך משקפיים, היה להם חוכמות שאין לנו אותם היום, כמו שהתלמוד מביא עשרות מקומות כאלו, כן? הגמרא ממשיכה, הגמרא אומרת ככה, תנו רבנן, שלושה חודשים ראשונים תשמיש קשה לאישה, אישה שנכנסה להיריון, שלושה חודשים הראשונים שבעלה עדיין מקיים איתה יחסים, זה קשה לה לאותה אישה. וגם קשה לבלד, גם האישה סובלת מזה, גם הבלד סובל מזה. משפיע לה על הבריאות, על הבחילות, על כל מיני דברים. שלושה חודשים אמצעים, קשה לאישה, יפה לבלד. האישה עדיין סובלת מזה, אבל הבלד זה כבר טוב. שלושה חודשים אחרונים, גם יפה לאישה, גם יפה לבלד. דרך אגב, זה גם מזרז יותר את הלידה, כן? שמתוך כך נמצא הבלד מלובן ומזורז, וכן, הגמרא ממשיכה, ותנה המשמש מיטתו ליום 90, כאילו שופך דמים, מינה ידע, איך הוא ידע? דווקא היום התשעים של ההיריון זה יום שלא כדאי לשמש את מיטתו, לא כדאי לו לקיים יחסים עם אשתו. מה אומרת, אבל איך אפשר לדעת? הרי לא יודעים בדיוק באיזה יום היא התעברה, יכול להיות יומיים לפני, שבוע אחרי. אלא אמר אביי, לא, מה הכוונה? משמש והולך.
אין לו מה לדאוג, אף על פי שבאמת היום ה-90 זה יום שהוא לא טוב, יש פה עניינים סגוליים, כל זאת שומר פתאים השם, מישהו פתי, מי שסומך על השם, הוא איך אומרים, לא ראש גדול, תמים תהיה עם השם אלוקיך, כן? אז השם ישמור אותו ויציל אותו מאותו מצב. תנו רבנן, שלושה שותפים יש באדם, הקדוש ברוך הוא, אביו ואימו. אביו מזריע הלובן, ה-DNA של האבא, מה שנקרא בימינו DNA, החומר שאבא תורם, ממנו נוצרים העצמות, הגידים, הציפורניים, המוח שבראש, הלובן שבעיניים, אמו מזרעת אודם, ה-DNA של האמא, ממנו נוצר האור, אור של הגוף, הבשר, מתחת לאור, שערות הראש, האישונים שבעיניים, והקדוש ברוך הוא, הוא השותף השלישי, נותן בו רוח, נשמה, קלסטר פנים, הכוונה מעצב לו את הפנים יפה, מכוער וכו', ראיית העין, כוח לראות, שזה דבר רוחני, שמיעת האוזן, גם כן דבר רוחני, דיבור הפה, גם רוחני, הילוך הרגליים, בינה, שכל, כיוון שהגיע זמנו להיפטר מן העולם, שמגיע זמנו של האדם לעזוב את העולם, הקדוש ברוך הוא נוטל את חלקו, לוקח את החלק שהוא נתן, משאיר את חלק אביו ואימו, מניח לפניהם. ואז האדם נהיה חסר תועלת, הוא לא יכול לזוז, לא יכול לעשות כלום, כן? מה דכתיב? מה זה שכתוב, עושה גדולות עד אין חקר, ונפלאות עד אין מספר? בואו ראה, מה זה, מה משמעות הפסוק הזה, שהקדוש ברוך הוא עושה גדולות עד אין חקר, עד איפה שאנחנו לא יכולים לחקור ולהבין, ונפלאות עד אין מספר, אי אפשר לספור את הכמות הניסים והנפלאות שהוא עושה כל רגע ורגע, כן? בואו ראה, אומרת הגמרא, שלא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם. אדם והקדוש ברוך הוא זה שני דברים שונים לגמרי, זה לא אותו דבר. מידת בשר ודם נותן חפץ בחמת, צרורה, ופיה למעלה, ספק משתמר, ספק אין משתמר. ואילו הקדוש ברוך הוא צר העובר במעי האישה, פתוחה, ופיה למטה, ומשתמר. הגמרא אומר, תראה את ההבדלים בין מעשה אדם למעשה של בורא עולם שהוא כל יכול. אם אדם עכשיו ישים חבית הפוכה, הפתח למטה, וישחות לבפנים ענבים או תפוזים, לא משנה מה, הוא יכניס את המשקה בחבית, מה הסיכויים שהמשקה יישאר שם ולא יישפך החוצה? קלושים. והנה הרחם של האישה פתוח, והמי שפיר בפנים, והתינוק בפנים, והתינוק הולך וגודל, הוא צריך לדחוק את המים החוצה, והכל נשאר בפנים, הוא משתמר. עוד דוגמה, הגמרא מביאה, אדם נותן חפציו לכף המאזניים, כל זמן שמכביד יורד למטה, ואילו הקדוש ברוך הוא כל זמן שמכביד עולה הוולד למעלה. אדם יש לו משקל, עכשיו המשקל שקול, שם חצי קילו על צד אחד, יורד, שם עוד חצי קילו, יורד עוד יותר, שם עוד קילו, יורד עד לרצפה כבר. כמה שיותר מגדילים את המשקל, כוח המשיכה מושך כלפי מטה. ואילו כאן, במשך 9 חודשי ההיריון, התינוק הלך וגדל, ככל שהוא הולך ונהיה יותר כבד, הוא כבר מגיע לזה 4-5 קילו בזמן הלידה, כן? אז ככל שהוא הולך ויותר גדול, הוא היה צריך יותר ליפול כלפי מטה, שהיו מרגישים לחץ. אלא מה? הקדוש ברוך הוא עושה שלא רק שהוא לא ייפול כלפי מעלה, אלא הפך, 3 חודשים ראשונים הוא היה למטה, אחר כך שהוא גדל, עולה יותר למעלה, עוד פעם גדל, עולה יותר למעלה. נגד חוקי הגרביטציה, שזה נס גמור, שהוא נגד חוקי הטבע. אנחנו מתקרבים לאט לאט לקראת הסיום. אמר רבי עמי, אין האישה מתעברת אלא סמוך לווסתה, בזמן הווסת. הימים הקרובים יותר לווסת הם הימים שהאישה יש לה סף עיבור גבוה, הפוריות שלה הם דווקא אז. ורבי יוחנן אמר, סמוך לטבילתה. יש שני סוגי נשים, ברוך השם רוב הנשים בלילה שהן חוזרות מהמקווה, דהיינו אחרי שהיה להם נאמר מחזור 5-6 ימים דימומים, אחר כך הם ספרו עוד 7 ימים נקיים, זה יוצא בערך 13 ימים משהו כזה, כן? אחרי זה הן טובלות, בדיוק בלילה הזה של המקווה, ברוב המקרים זה הלילה הכי פורה בחודש, אם זה הלילה הזה, אם לא זה, זה הלילה של מחורתו, בדרך כלל. יש אנשים שנים על גבי שנים לא משתמשים באמצעי מניעה, לא כלום, הם רק
נאמר, אם הם לא רוצים ילדים מסיבות כלשהן, בריאותיות או כל מיני סיבות אחרות, הם מתאפקים 3-4 ימים, אחרי זה הם מקיימים יחסים כרגיל, והאישה לא מתעברת במשך חודשים ושנים. למה? כי הם יודעים את זמן הפוריות, יש בדיקת פוריות שמראה מתי האישה פוריה, והם בזמן הזה לא נוגעים זה בזה, וככה בלי כל מיני חלילה אמצעים שהם לא קשרים, הם ככה דוחים את תקופת ההיריון הבא, מכל מיני סיבות, כן? אז באמת, רוב האנשים זה סמוך לטבילתם, אבל יש נשים, כן, שהזמן של הפוריות שלהם הם לפני הטבילה, קרוב לווסת, איך שנגמר המחזור, יום, יומיים, שלושה אחרי, כבר זה הזמן הפוריות שלה. עד שהיא מחכה 7 ימים ועד שהיא תטבול במקווה, אין לה סיכוי להיכנס להיריון. אין לה סיכוי, למה? זה נקרא הכרות הלכתית. בגלל שיש גזרה לחכות 7 ימים, 7 ימים נקיים, יוצא שהאישה הזאת, הפוריות שלה תמיד נופל בזמן שבעלה יכול לגעת בה. מה הפתרון לאישה כזאת? ברוך השם, הקדוש ברוך הוא ברחמיו הרבים, המציאו היום כל מיני תרופות, יש איזה כדור, האישה לוקחת, זה משנה את כל הסדרים, ומתגברים ככה על הבעיה, וכל אישה שיש לה את הבעיה הזאת, צריכה מיד לפנות לתלמיד חכם, שמבין בהלכות האלה, שידריך אותה מה לעשות, כדי להתפטר מהבעיה הזאת. הגמרא ממשיכה, אמר רבי יצחק, דבר רבי עמי, מהישיבה של רבי עמי, בא זכר בעולם, בא כיכרו בידו. הכוונה, תינוק נולד עם האוכל והפרנסה שלו יחד. לא כמו כל אותם הורים טיפשים שלא רוצים להביא ילדים לעולם כי פוחדים שלא יהיה להם כסף לגדל אותם ולשלוח אותם לישיבות, לבתי ספר ולחתן אותם ולעזור להם. הכל שטויות, כל אדם נולד עם פרנסה משל עצמו, רק הקדוש ברוך הוא שולח את זה דרך הוריו. אבל אם הוא היה דוגמה במקום של משפחה אומנת, אז הפרנסה הייתה מגיעה לשם עבורו, כן? זאת אומרת, התינוק כבר בא עם כיכרו בידו. כן, הגמרא אומרת, אצל נשים זה קצת שונה, שנקבה באה לעולם, רק אחרי שהיא לומדת להתפלל, היא אחראית לפרנסה שלה. זה דבר מאוד מעניין, למה? הפרנסה של נשים תלויה בגברים, אישה אוכלת משל בעלה, בעלה מחזן ומפרנס אותה וכו'. לכן אישה, במיוחד הרווקות וזה, שהן צריכות להתפלל, הפרנסה תלויה בתפילות שלהן. אחרי שהבעל מתחתן, בדרך כלל הפרנסה של האישה מאפילה על הפרנסה שלו. אם עד עכשיו הייתה לו פרנסה רעה, יש סיכוי שעכשיו היא תהפך לטובה בזכותה. אם הייתה לו טובה, יכול להיות שיהפך לרעה בגללה. הכל גם תלוי בצניעות שלה, בהתנהגות שלה וכל מיני דברים אחרים. שאלו תלמידיו את רבי שמעון בר יוחאי, מפני מה אמרה תורה, יולדת מביאה קורבן? למה היא צריכה להביא קורבן אחרי שהיא ילדה? אמר להם, בשעה שקורעת ללדת, קופצת ונשבעת, יש לה בלב, או לפעמים אפילו הם אומרות את זה בשפתיים, היא נשבעת שלא תזדקק לבעלה, לעולם אני לא אכנס יותר להיריון, כי היא רואה את האיסורים של הלידה, ואת הצריכות ואת הצעקות והצירים וכו', אז היא אומרת, זהו, זה פעם אחרונה שלי, זה מין נדר כזה, שהיא לא רוצה יותר להגיע למציאות של הסבל הזה של צער לידת בנים, כן? אז הגמרא אומרת, לפיכך אמרה תורה, בגלל זה התורה אמרה, תביא קורבן. מפני מה אמרה תורה, זכר לשבעה ונקבה ל-14? יש עניין של תומעה, לא מדובר עכשיו תומעה נידה. תומעת נידה זה אותו דבר. מהרגע שאישה ילדה, עד שמסתלקת ממנה הדם, היא תמאה. ברגע שהסתלק הדם בימינו, היא תובלת והיא מותרת לבעלה. אם לקח שבועיים, שבועיים, אם לקח חודש, חודש. כל אישה והסיסטם שלה. אבל יש עניין אחר, זה לא נוגע לימינו, זה היה בזמן בית המקדש, זה תומעת יולדת, תומעה אחרת, לא מדובר על תומעת נידה. שאם היא ילדה זכר, אז 7 ימים, יש 7 ימים של תומעה, ואם היא ילדה נקבה, יש 14, כן? אז הגמרא אומרת, למה? מה התומעה הזאת באה? זכר שהכל שמחים בו, בנים, רוב האנשים רוצים בנים בעולם, בעוד הוא עם אישה יולדת בת, רוב הסיכויים שיהרגו אותה, את הבת הזאת. דברים נוראים קורים בעולם, יש מקומות שזה מבחינתם חורבן, טיפשות כמובן, אבל זה לא פסח על היהדות, גם ביהדות המציאו כל מיני שירים, למי שנולד לו רק בנות, אף אחד לא צחק על אף אחד שנולדים לו הרבה בנים.
אבל אחד שנולדות לה הרבה בנות, יש כל מיני בורים ועמי ארצות שעושים ממנו מין לג וכלס, כן? רואים שדרך העולם שאנשים רוצים יותר בנים. מה הסיבה? עיקר הסיבה ביהדות, אם כבר. ביהדות שהבן מזכה את אביו בלימוד תורה, בקדישים, דברים כאלה, דברים שאישה לא יכולה לעשות. אבל באמת האמת האמיתית היא שאם האישה היא צדקת והיא בעלת חסד, היא יכולה לזכות את ההורים לא פחות מהגבר, כן? אז הגמרא אומרת ככה, זכר שהכל שמחים בו מתחרטת לשבעה, לוקח לה כמה ימים, היא שוכחת מהר את צער הלידה. נקבה שהכל עצובים בה מתחרטת ל-14. מפני מה אמרה תורה מילה ל-8? למה את ברית מילה דווקא נופל ביום השמיני? שלא יהיו כולם שמחים ואבי ואמו עצובים. הרי שבעה ימים יש טומאה, לא יכולים לגעת, להעביר מיד ליד וכו', כל מיני אישה, שבעה ימים מהזכר יש לה טומאה, ביום השמיני היא נטהרת מטומאתה, כן? אז הגמרא אומרת, חיכה לה, הקדוש ברוך הוא, שהיא גם כן תשמח בברית מילה של בנה, שלא יכולים לגעת זה בזה, כן? תניה, היה רבי מאיר אומר, מפני מה אמרה תורה נידה לשבעה? למה נידה שבעה? מינימום שבעה, מה הכוונה? לא מדובר על השבעה נוספים, מדובר על השבעה הראשונים, מהרגע שהופיע טיפת אדם הראשונה, לפחות שבעה, אי אפשר שיהיה פחות שבעה. זאת אומרת, דוגמה, אם אישה החליטה לא לשמור מצוות דרבנן, על עצמה רוצה לעשות עבירות, אומרת, אני רק אכפת לי מדאורייתא, מה מהתורה אני רוצה לדעת, לא רוצה איסור כרת, רבנן שאני שותי על מצוות דרבנן, אני רוצה רק לשמור דאורייתא, כמה המינימום שהיא צריכה לשמור? 7 ימים. מה קרה אם נסתלק לאדם אחרי 5, 6? לא משנה. 7 זה המינימום, מהתורה, מהרגע שהופיע האדם הראשון. אז הגמרא עכשיו דנה בעניינים דאורייתא, לא בעניינים רבנן שצריכים לספור עוד 7 ימים נקיים, כן? אז הגמרא אומרת, מפני מה אמרה תורה נידה ל7? מפני שרגיל בה וקץ בה. אמרה תורה תהיה 107 ימים כדי שתהיה חביבה על בעלה כשעת כניסתה לחופה. הגמרא אומרת, למה אם כל הזמן אישה של אדם תהיה מותרת לו, אחרי כמה חודשים מהחתונה הוא לא יוכל להסתכל עליה יותר. למה? כי ככה האדם, ככה טבע האדם, דבר שהוא אוכל אותו עוד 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 עוד, בסוף הוא מקיא ממנו. אף על פי שבהתחלה הוא התאווה לזה מאוד, כמה שאוכל יותר, כל פעם התאווה יורדת קצת יותר, קצת יותר, עד שכבר לא רק שהוא לא נהנה, הוא מתחיל לסבול. לכן כדי שהדברים יתחדשו, התורה אמרה כל 4 שבועות, את השבוע הרביעי תנוח. 3 שבועות כן, שבוע מנוחה. 3 שבועות כן, שבוע מנוחה. והשבוע מנוחה מחדש את הכל. ומחדש את התאווה. היום בימינו עם 7 ימים נוספים, זה יוצא כמעט 2 שבועות מנוחה. כן? אז הגמרא ממשיכה, הגמרא אומרת, מפני מה איש פניו למטה ואישה פניה למעלה כלפי האיש בשעת התשמיש, שהאדם יחד עם אשתו בצורה הטבעית, האישה שוכבת על גבה והגבר עם פניו אליה כלפי מטה. אז הגמרא אומרת, זה ממקום שנברא וזו ממקום שנבראת. הוא מסתכל בזמן התשמיש, בזמן שהוא שוכב עם אשתו, הפנים שלו, העיניים שלו על לכיוון הקרקע, כי מהאפר הוא נברא, אז הוא מסתכל כלפי מטה, והיא נבראה מן הצלע של האדם, לכן היא מסתכלת כלפי מעלה. כל אדם מתחבר למקור שממנו הוא נברא. מפני מה האיש מקבל פיוס ואין האישה מקבלת פיוס? קל מאוד לפייס גבר. אם אישה ציירה את בעלה, מספיק שהיא באה אומרת לו סליחה, נשכח העניין, עוד דקה שניים הוא קצת עצבני, ביקשה סליחה, נותן לו איזה חיבוק, נשיקה, נצטערת, לא התכוונתי, תסלח לי, 5 דקות אחרי, כאילו לא היה ולא קרה. אבל אישה לפעמים לוקח חודשים עד שהיא שוכחת, לפעמים גם שנים. קשה מאוד לפעס אותה, לכן צריך מאוד להיזהר, לא לצייר אותה. למה? אומרת הגמרא, כל אחד בהתאם לטבע שממנו הוא נברא. זה ממקום שנברא, האדם נברא מאדמה רכה, לכן הוא רך. קל לפצות אותו ולפייס אותו. האדמה היא רכה. וזו ממקום שנבראת עצם קשה מאוד. צלע זה עצם קשה מאוד.
לכן הטבע של אנשים קשה מאוד, קשה לפעס אותם, פגעת בה, נתת לה איזה מילה מצערת, אתה יכול לסבול מזה 20 שנה, צריך מאוד להיזהר. הגמרא ממשיכה, מפני מה אישה קולה ערב, ואין האיש קולו ערב. הקולות של הנשים הם הרבה יותר יפים מהקולות של הגברים. הגמרא אומרת, זה ממקום שנברא, וזו ממקום שנבראה. אדמה אינה משמיעה קול, אדמה היא אטומה, כן? שמקים בה, איזה קול כבר יוצא? זו ממקום שנבראת, שמקים על העצם, יש קול יפה, חלול וכו'. סוררת, אנחנו רואים, הגמרא מביאה לנו כל מיני דוגמאות, למה הטבע שלנו הוא כמו שהוא. הגמרא ממשיכה עדיין במסכת נידה, אין האישה מתעברת ויולדת, אלא ל-271 יום, כן? שנאמר, ויתן השם לה הריון. הריון בגימטריה, כמה זה? 271 הבו, כן? ה' 5, ר' 200, י' 10, ו' 6, נון 50, 271. תבדקו, 9 חודשי הריון, 271 ימים. ראיתי מאמר של הרופאים, ההיריון הכי נפוץ, 271 יום. גימטריה הריון. כן, לא סתם. נאמר בתורה, ויבן השם אלוקים את הצלע. מלמד שנתן הקדוש ברוך הוא בינה יתרה באישה, יותר מבאיש. למה לא כתוב ויצר? באמת היה צריך להיות כאן כתוב ויצר. לקח צלע של האדם, היא כבר הייתה מוכנה, ועשה ממנה צורה אחרת, שיצא ממנה אישה, מה-DNA הזה, הוא ברא אישה, כן? אז היה צריך לקרוא ליצירה, כמו שכתוב, ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, והיה האדם לנפש חיה. אז למה כתוב ויבן? ממתי מדברים על בריאת אדם בבנייה? אלא מה זה בנייה? איבן מלשון בינה. שהקדוש ברוך הוא הכניס באישה בינה יתרה יותר ממה שהאדם. היא קיבלה את הבינה שהיא מהאדם, לפי ה-DNA שלו, אבל הקדוש ברוך הוא הוסיף לה בינה יתרה, ולכן נשים יש להם חוש הרבה יותר מפותח מהגברים להריח אנשים לא טובים. בא נכנס מישהו לבית, האינטואיציה של האישה בדרך כלל תמיד עובדת יותר טוב מבעלה, אלא אם כן הוא תלמיד חכם גדול, אז הוא כבר פיתח את הבינה שלו במהלך השנים של הלימוד תורה. אבל באנשים ממוצעים, תמיד אשתו של אדם מריחה את הנוכל יותר מרחוק מאשר בעלה התמים. כן? לכן בדברים האלה אי אפשר לזלזל במה שהאישה אומרת, צריך להתחשב בזה, כן? ולבדוק. אמר רבי חנינה בר שלמיה בשמו של רב, כיוון שנתקו שיניו של האדם, נתמעטו מזונותיו. שנאמר, וגם אני נתתי לכם ניקיון שיניים בכל עריכם וחוסר לחם בכל מקומותיכם. הגמרא אומרת, בדרך כלל שנופלים לאדם השיניים זה סימן להתמעטות הפרנסה. כאילו אתה לא צריך יותר שיניים, כי ממילא אני עומד לתת לך פחות אוכל. היום בימינו זה לא כך נוגע, בגלל שגם שהשיניים נופלות מיד יכולים לשתול שיניים חדשות, כן? ויש כל מיני אמצעי עזר. אבל בזמנם, אדם שנפלו לו השיניים, אמרנו, לא יכול יותר לאכול. איזה תועלת יש לו שיהיה לו בשרים ועצמות ולחמים. הוא לא יכול ללעוס. הוא היה יכול רק לשתות קצת מרק, אוכל, דברים כאלה, רכים, דייסות וכו', כמו הסקנים של פעם. שאני זוכר שהייתי ילד, זה מה שהיה עם הסקנים. היה סקנים, חצי מהפה שלהם לא היה שיניים, והם היו אוכלים רק דייסות ודברים כאלו, כן? לא כמו היום שכבר שותלים שיניים וכו'. הגמרא ממשיכה עדיין מסכת נידה, תנא דבי אליהו, כל השונה הלכות בכל יום, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. כן? כל מי שילמד הלכות ברצינות כל יום, הרי בסופו של דבר הוא ידע את כל ההלכות בתורה. אי אפשר לחיות 70-80 שנה ולא לדעת הכל, אם תלמד כמה הלכות כל יום, כן? אז מובטח לו שהוא בן העולם הבא, כי מי שיודע הלכות, הוא לא ימות בתור רשע, הוא יודע הלכות, הוא יקיים אותן. שנאמר, הליכות עולם לו. אל תקרא הליכות, אלא הלכות. מה זה הליכות עולם לו? כאילו יש לו כבר שביל לכיוון העולם הבא. הגמרא אומרת, זה הרמז כאן, זה בא מחבקוק. חבקוק פרק שלישי. כן? הכוונה, ההליכות וההלכות לא סתם זה מילים דומות. כי הלכות מביאות אותך להליכות של העולם הבא. הכוונה לדרך לעולם הבא. אמר רבי יהושע בן לוי, עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק
310 עולמות בעולם הבא. 310, אנחנו עכשיו בעולם אחד. נגמור אותו עם יהיה צדיקים, נגיע לגן עדן, לעולם הבא. ואחר כך יש 310 עולמות של עונג אינסופי, שאי אפשר לדמיין אותו במילים אפילו, כן? עונג אלוקי, שנאמר, זה כתוב בספר משלי ח', להנחיל אוהבי יש. מה זה יש? 310, יוד 10, שין 300. ואוצרותיהם המלא. הקדוש ברוך הוא מדבר בעולם הבא, שאני אביא אתכם אל הנחלה, אני אנחיל לכם 310 עולמות, ואמלא את האוצר שלכם. אוצר זה מקום, זה כלי קיבול. אוצר בלשון הקודש זה כלי קיבול. לא כמו בימינו רק מטבעות, מטמון. אוצר, מי שיודע לשון הקודש, הכוונה כלי שיכול לקבל לתוכו הרבה דברים טובים. הגמרא אומרת, אנחנו עכשיו, כל מה שיש ביבשה, יש בים. הגמרא אומרת את זה, זה אנחנו... בעצם עכשיו, ברגע הזה סיימנו את כל התלמוד הבבלי, ועכשיו יש עוד כמה דברים שהוספתי כאן מהלשון מהירושלמי, שיקח לנו כמה דקות, ממש דברים, ממש מספר דברים בודדים שמהתלמוד הירושלמי. רוב הדברים שיש בבבלי יש אותם בירושלמי, כן? אבל יש שם כמה תוספות שאין אותם בבבלי. הנה קטע ממסכת שבת: כל שיש בים, כל שיש ביבשה יש בים. כל בעלי החיים שאנחנו רואים פה בעולם, כל מה שחי על הארץ, יש אותם גם בים. הרבה מינים יש בים. מה שאין ביבשה, יש בים דברים שאין אותם ביבשה, כגון דגים ואחרים. אבל כל מה שיש ביבשה, יש בים. הכל. חוץ מיצור אחד. מהו חולדה? החברים הגדולים האלה, אין אותם בים. מה החולדה זאת גוררת ומנחת? גוררת ואינה יודעת למי היא מנחת. העכברים גוררים, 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 הם לא יודעים מה יעלה בזה. סתם מניחים את זה פה, מניחים את זה שם, לפעמים לא חוזרים לקחת את זה אפילו, כן? כך הם כל באי העולם, כל האנשים בעולם, גוררים ומניחים, גוררים ומניחים, ואינם יודעים למי הם מניחים. הורגים את עצמם, עושים כסף, רצים, פותחים, זה הכל, שמים בחשבון פה, שמים שם, זה לא יודעים מה יעלה בזה, ייהנו מזה, לא ייהנו מזה, יגנבו להם, יבוא מס הכנסה, כל מיני דברים שקורים, כן? שנאמר בתהילים למתת, יצבור ולא ידע מי אוספם. יצבור, צובר, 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 מה יעלה בכל המיליונים שלך? או הבנים שלך ייקחו את זה לסמים, או יבוא הממשלה ויקחו 50% מיסים, או שגרושתך תיקח הכל בסוף, כמו שקורה לכל המסכנים האלה, כן? שרצו, רצו, רצו, בסוף אין להם לא עולם הזה, לא עולם הבא. עולם הזה הפסידו את כל מה שהרוויחו. אז נאכל להם כל הלב, כל הענה, כן? עולם הבא אין להם, כיוון שהם לא למדו, הם היו עסוקים במרדיפת ממון. נשארו קרחים משני הכיוונים. הגמרא שבירושלמי מסכת יומה אומרת ככה: 40 שנה שימש שמעון הצדיק את ישראל בכהונה גדולה. שמעון הצדיק, 40 שנה כהן גדול, נכנס לבית המקדש לקודש הקודשים כל יום כיפור ויוצא חי. דבר חסר תקדים, כן? היה רק אחד, יוחנן כהן גדול, שבסוף פקר וירד מן הדרך. פה מדובר על שמעון הצדיק. בשנה האחרונה, בשנה ה-40 שלו, אמר להם, לעם, בשנה הזאת אני מת. השנה הזאת זה השנה האחרונה בחיי. אמרו לו, כיצד אתה יודע? אמר להם, כל שנה ושנה שהייתי נכנס לקודש הקודשים, היה דמות של זקן אחד עטוף בלבן, נכנס עימי לקודש הקודשים ויוצא עימי. השנה הזאת נכנס עימי ולא יצא עימי. זאת אומרת, אמרנו, כבר לא, השכינה הזאת היא לא עלה יותר. כן, ובאמת הוא נפטר באותה שנה, זה שמעון הצדיק. הגמרא ממשיכה. אנחנו במסכת פאה, אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. כיבוד אב ואם, גמילות חסדים, הבאת שלום בין אדם לחברו, ותלמוד תורה כנגד כולם. כל המצוות האלה יש עליהם שכר קצת בעולם הזה, עיקר השכר לעולם הבא. אבל לימוד תורה הוא כנגד כל המצוות ביחד. מי שאינו מניח את העניים ללקוט, מי שעכשיו בשנת שמיטה
באים העניים רוצים לקחת פירות בחינם, כי שנת שמיטה. אבל הוא שם שם איזה כלף, חיה טורפת, שכולם מפחדו, או שם שם גדר גבוהה, אף אחד לא יכול להיכנס. או שהוא מניח את אחד ואחד לו, הוא עומד בשער, אומר לרובן, רובן אותך אני אוהב, כנס, תיקח פירות. בעל שימון אומר לו, לא, לא, אתה אין לך זכות להיכנס אצלי בשדה. אז הוא אומר לו, מה, זה לא שלך, הקדוש ברוך הוא הפקיר את זה, זה שנת שמיטה. הוא אומר, לא, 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 חביבי, אתה לא תיכנס אצלי. כן? אחד כזה. או שהוא מסייע את אחד מהם, כן? הרי זה גוזל טענים, או שהוא רק בא ועוזר לאחד מהם להיכנס או לאסוף, מביא לו סעל וכו', ולשני הוא לא עוזר. אז אחד כזה יש לו דין של גונב מן העניים, כי זה לא שלך, שדה שלך, עצים שלך, השנה הם לא שלך. הם שייכים לעניים. המניח כלכלה תחת הגפן, אחד בזמן ש... הרי מה שנופל שייך לעניים, מה שנופל על הרצפה משמיים, אבל הוא שם סלסלות גדולות, שמה שיפול, ייפול לו בסלסלות של העניים, שהוא לא יצטרך לתת לעניים, כן? בשעה שהוא בוצר את הענבים, חותך אותם מהעצים, הרי זה גוזל את העניים. מי שיש לו 200 זוז, לא איתו לקט, שכחה ופאה ומעשר עני. מי שיש לו רק 200 זוז, כן? יש לו מעל 200 זוז, סליחה. 200 זוז ומעלה, אסור לו לקבל לקט, שכחה, פאה ומעשר עני. זה מפרישים לעניים והוא לא נחשב עני. כמה זה 200 זוז בימינו? הרב בן ציון אבא שאול אמר, מחיה לשנה. כמה לוקח לך העלות השנתית? זה 200 זוז. כמה זה בימינו? תלוי. אתה חי בישראל, 12 אלף דולר בשנה. אתה חי באמריקה, 60 אלף דולר בשנה, כן? זאת אומרת, אם אין לך לפחות לשרוד שנה, אתה בגדר עני. יותר מזה אתה בסדר, פחות מזה אתה בגדר עני. אז הגמרא אומר, מי שיש לו 200 זוז, אין לו רשות לקבל צדקה. היו לו 200 חסר אחד, 199 דינר. אחד פחות. אפילו 1,000 נותנים לו בבת אחת, מותר לו ליטול. שומעים? עכשיו יש לך ל-11 וחצי חודש לשרוד, לא ל-12 חודש. אתה נחשב עני. מותר לך, מציעים עכשיו סלי מזון לעניים, מותר לך לקבל. מציעים מצדקות לעניים, מותר לך לקבל. אתה לא חייב, אבל מותר לך. עכשיו מה קורה? באים נותנים לך 3 חודשים. נאמר 1,000 דולר בישראל עולה לך לחיות, 12 אלף דולר זה צריך מינימום כדי לא להיקרא עני, יש לך 11 וחצי אלף. 11 וחצי אלף יש לך, מציעים עכשיו צדקה לאברכים. אתה בא, נותנים לך עכשיו 2,000 דולר לחג. יש לך 11 וחצי, חסר לך רק 500. היית חושב, מותר לך לקחת רק 500, כי ברגע שלקחת 500, עברת את ה-12 אלף, אז אתה כבר לא עני. לא. כיוון שאתה כרגע מוגדר עני, כל מה שנותנים לך מותר לך לקחת. כן? אפילו דרך אגב, ראיתי בהלכה, שאם אדם נתקע במדבר או בארץ זרה, היום בימינו יש כרטיסי אשראי, אבל בימיהם, נאמר, לפני 200 שנה, אדם היה במדבר, נתקע, איבד את הארנק שלו, אין לו כסף, והוא בא לעיירה יהודית ומקבץ נדבות, והוא בעיר שלו הוא עשיר גדול, אבל במקום איפה שהוא נתקע נתנו לו ככספים, שהוא חוזר לעיר שלו אין לו חיוב לשלוח את הכספים האלה חזרה, כי בזמן שהוא ביקש נדבות הוא היה מנותק מהכסף שלו. למה הדבר דומה? אחד יש לו 100 מיליון דולר וה-FBI הקפיאו לו את החשבון, אין לו כלום. עכשיו הוא הולך מקבץ נדבות חצי שנה עד ששחררו לו את הכסף. עכשיו שהוא שחרר לו את הכסף, האם הוא חייב להחזיר את הנדבות האלה? לא. כמובן שזה מעשה חסידות שהוא יחזיר את זה, כי הוא עשיר ואלה שילבו לו הם לא אחוז ממנו, כן? אבל השאלה אם אפשר לדון אותו כגזלן בשמיים, התשובה היא לא. הגמרא אומרת, מי שהיו ממושכנים הרכוש שלו לבעל חוב או לכתובת אשתו, מותר לו ליטול. והם מחייבים אותו למכור את ביתו או את כלי תשמישו. אדם יש לו אוטו, או מכונית ובית, ואין לו מזומן. אין לו מזומן. עכשיו הוא הולך איפה שמחלקים אוכל לעניים. לא יכולים להגיד לו בגמח, תמכור את האוטו שלך, מה אתה בא לבקש מאיתנו אוכל לחג? יש לך מכונית, 10,000 דולר, תמכור אותה. אין כזה דבר. בימיהם זה חמור, סוס, כלי תשמישו, יש לך כלי חרישה, יש לך חנות, טרקטור, לא יודע מה. זה הפרנסה שלך. לא יכולים. אין לך מזומן, אתה בגדר עני. מי שיש לו 50 זוז, והוא נושא ונוטל בהם, הוא משקיע וקונה ומוכר, הרי זה לא ייטול. אחד כזה שהכסף שלו בחנות מכניס לו כל הזמן כסף, הכנסה,
אז הוא אומר, אין לי 200 זוז. אומרים לו, איזה גאון אתה. יש לך, אתה רק משקיע את זה בביזנס. כן? הרי זה לא ייטול. כל מי שאינו צריך ליטול ונוטל, מי שלא צריך לקחת צדקה ולוקח צדקה, אינו נפטר מן העולם עד שיצטרך לנדבות של הבריות. וכל מי שהוא צריך ליטול, מי שצריך לקבל צדקה, הוא באמת אני, ולא מסכים ליטול, אינו מת מן הזקנה עד שיתעשר ויפרנס אחרים משלו. ועל זה כתב הנביא ירמיה בירמיה י"ז, ברוך הגבר אשר יפתח בהשם והיה השם מבטחו. כל דיין שדן דין אמת לאמיתה, וכל מי שאינו לא חיגר, לא צולע, לא סומה, לא עיוור הכוונה, לא פיסח, הוא לא נכה, כן? ועושה עצמו כאחד מהם, הולך עושה את עצמו צולע, הולך שם את עצמו בכיסא גלגלים, עושה את עצמו עיוור ככה, כשירחמו עליו יתנו לו צדקה, או שמביא מכתב שיש לו איזה מחלה ואין לו כלום, כמו שיש הרבה רמאים בימינו, כן? אינו מת מהעולם עד שיהיה אחד מהם, מה שהוא אמר, כן? לכן צריך מאוד להיזהר לא להגיד, אני חולה, יש לי זה, יש לי זה, כי מה שהאדם אומר ככה באמת בא עליו. שנאמר, צדק צדק תרדוף, זה כתוב בדברים ט"ז, וכל דיין שלוקח שוחד ומטה את הדין, אינו מת מן הזקנה עד שעיניו כהות, עד שהוא יתעבר. הקדוש ברוך הוא יגרום שיהיה עיוור, שכולם יראו שזה היה דיין שלקח שוחד. שנאמר, שוחד לא תיקח, כי השוחד יעבר עיני פיקחים וכו'. אנחנו הגענו לדף האחרון, ברוך השם, בכל הסדרה. עוד כמה דקות וסיימנו. כיבוד אב ואם. כן? רבי אבאו בשם רבי יוחנן. שאלו את רבי אלעזר, עד איכן הוא כיבוד אב ואם? עד איפה החיוב חבט ההורים? עד איפה? יש לדבר סוף או שכמה שיותר הרי זה משובח? או שיש גבול? אמר להם, לי אתם שואלים? אתם שואלים אותי? לכו תשאלו את הגוי דמה בן נתינה. היה גוי אחד שהיה לו חנות תכשיטים, מוכר אבנים טובות. דמה ראש פת רחולי היה. פעם אחת הייתה אמו מסתרתו בפני כל בולי שלו. אמא שלו, הוא היה איש חשוב מאוד, הוא היה ראש המועצה. אמא שלו באה, הכניסה לו סתירה ליד כולם, ליד כל הקהל. ונפל קורדקין שלה מידה, היה לה איזה מקל שהקטע אותו עם המקל, נפל לה המקל מהיד, מיד התכופף, הרים את המקל והושיט לה את זה כדי שלא תצטער. פעם אחת נפלה אבן ישפה של בנימין. בחושן של הכהן הגדול היו 12 אבנים, אחד מהם של שבט בנימין נקראת ישפה, לא יודע איך זה נקרא בימינו, ספייר, רובי, אבן יקרה מאוד, שווה מיליונים בימינו, כן? נפלה האבן הזאת. אמרו, מאן מנית לטבע לקוותה, איפה אפשר להשיג אבן משובחת כמוה? אמרו, אית לדמה בנתינה, לכו אצל הגוי הזה התכשיטן. אז לון לגבי, הלכו אליו, שלחו את הגבאים של בית המקדש, ופסקו עימה ב-100 דינר, הסכימו איתו שיתנו לו 100 מטבעות זהב בשביל הכסף, בשביל היום מטבע זהב נגיד ככה, ששווה איזה, שהמשקל שלו נגיד 1 אונס, שווה איזה 1,700-1,800 דולר. תכפיל את זה ב-100, כן? אז יש לך בערך 1.7 מיליון דולר, כן? 100 מטבעות זהב. אז הוא אומר, באו הציעו לו 100 מטבעות דינר, סליק באי מייטה להו, והשכח הבוח דמיך, עלה למעלה, לאתיק, לעליית גג של החנות, להביא את האבן, ורואה שאבא שלו ישן על הקופסה, על של התכשיטים. והיא דאמרה, מפתחת עיוות אהבו, יש עוד גרסה שהמפתחות היו מתחת לכרית של אבא שלו, לא הקופסה עצמה. כן, משמע שבאמת הוא הראה להם את האבן, סליחה, שהוא הלך להביא להם את האבן כדי להראות להם, אבל המפתחות היו שם, הוא לא יכל לפתוח את הקופסה. הוויה תפגב הצבעתי דאבויה, והיא דאמרין רגלו דאבויה, יש כל מיני דעות, אם הרגליים של אבא שלו היו על זה, על הקופסה או הראש שלו, מה שברור זה שבגלל אבא שלו הוא לא רצה להעיר אותו כדי להגיע לאבן שהיא נמצאת בתוך הקופסה. כן, נחת לגבון, אמר לו, לא יחיב מיתות הלכון, אמר להם, מצטער, אני לא יכול למכור לכם היום את האבן. אמרו לו, דילמה, הוא בא, פריטה טובן, אולי יש לו קליינט ביותר כסף,
אז אמרו לו, 200 ניתן לך. הכפילו. אם היה 1.5 מיליון, היה 3 מיליון. אמרו, נכפיל לך. חייבים את זה לבית המקדש. כן? הגיעו איתו ל-1,000. פי 10. כבר 17 מיליון. כן? במונחים של היום. כיוון דהיתער משנתה, אז הוא לא הסכים, ולא נותנים לו לדבר מרוב הלחץ. ולא קביל אלווה. אחרי שאבא שלו התעורר, כן? כן, אז כיוון דהיתער משנתה, התעורר משנתה, סליק והייתו ילון. הלך, קרא להם, אמרו, באו ממייטון ל, בואו תיקחו את האבן. כפסיקו ל, אחריתה. באו, אמרו לו, תשמע, אנחנו אנשים ישרים, הגענו איתך ל-1,000 מטבעות זהב, זה מה שנשלם לך. אמר לו, זה לא הוגן. אני אף פעם לא התכוונתי להתמקח איתכם. המחיר הוא 100 וזה מה שתשלמו. והם רצו לשלם 1,000. מה ענן מזמן לכון יקרה דאבתי? בפריטי, אני הסיבה שלא מכרתי לכם, זה בגלל הכבוד של אבא שלי. איני נהנה מכיבוד אבותיי כלום. אני לא מוכר את המצווה הזאת של כיבוד אב, אומר הגוי, שדרך אגב זה לא אחד משבע מצוות בני נוח. הגויים אומנם מחויבים לכבד את ההורים שלהם מדרך סברה ישרה, אבל זה לא חיוב מן הדין. ואף על פי כן הוא לא רצה לוותר על השכר של המצווה הזאת, אמר אני לא מוכר את המצווה הזאת בכסף. ומה פרה לו הקדוש ברוך הוא בזכות זה? אמר רבי יוסי ברביבון, באותו לילה ילדה פרתו פרה אדומה, ושקלו כל ישראל משקלה זהב ונטלוה. הוא בא אליהם, אמר להם, אני יודע שאתם תיתנו לי את כל הכסף שיש בעם ישראל בשביל הפרה הזאת. אני יודע שבלעדי זה אתם, כל הבית מקדש שלכם לא שווה כלום. אבל בסופו של דבר לקחו, שמו את הפרה למשקל, כמה שהיא שקלה זה מה שהוא לקח. הוא יכל לקחת הרבה יותר. איך אומרים, עוד ריחם עליהם, שילמו לו מיליונים על הפרה האדומה הזאת. זאת אומרת, כל מה שהוא כביכול הפסיד שם, הרוויח בריבית דריבית. ראינו פה דוגמה, והגמרא במקום אחר מביאה דוגמה מאסב שכיבד את אביו מאוד, אסב את יצחק וכו'. זאת אומרת, מצוות כיבוד אב והאם היא מצווה כמעט בלתי אפשרי לקיימה, במיוחד היום שאנשים חצופים, גם הילדים וגם ההורים, וששני חצופים גרים באותו בית, אז זה בעיה רצינית, כי כל רגע זה זורק מילה, זה משפיל, זה מרבית, זה אומר, זה פוגע, קשה מאוד. חוץ מזה, היום בעולם הזה אנשים חיים בהרגשה שחייבים לי. זה הטבע האנושי היום. מה אני יכול לקבל מהעולם, מהחברה? לכן זה בעיה רצינית מאוד. לכן חז"ל כבר בזמנם המליצו לאדם שלא יכול לעמוד בניסיונות האלה של מצוות כיבוד אב ואם, שיגור רחוק מהוריו. שילך יגור בעיר, ואז לא היה רכבות, מטוסים כמו היום. לך תגור רחוק, פעם בעשר שנים תתראו. כן? למה? כי עדיף לך לגור רחוק מההורים שלך ולא לראות אותם, מאשר לגור באותה שכונה ולא לכבד אותם לפי מה שאתה חייב. לפחות שאתה גר רחוק, אתה פטור כרגע, כי הם לא לידך. אבל אם אתה גר שמה, אתה צריך להיות סופר משרת. להביא, להכיל אותם, לחבס להם, לקחת, לקנות להם, להכיל אותם, שיש לך כסף, לפרנס אותם וכו' וכו'. ברוך השם, בשעה טובה, אנחנו סיימנו את כל הסדרה, והסדרה בעברית היא יצאה בסך הכל 42 הרצאות. כשעשיתי את הסדרה הזאת באנגלית, זה יצא 56 או 58 הרצאות, כי זה היה, לא היה דרך שידור ישיר בדרך המחשב, אלא זה היה בהרצאות שהיו, וגם כן נכנסו כל מיני נושאים שהם לא קשורים לתלמוד, עניינים של יום-יום. שהיו אנשים שואלים וכו', לכן שם זה יתארך יותר. חוץ מזה, באנגלית אני חושב קצת יותר לאט, וגם מדבר יותר לאט, ותכפיל את זה בכך וכך עשרות שיעורים, זה מעריך את הסדרה. בוא, ברוך השם, זה יותר מתומצת, אני מקווה שאפשר יהיה להכניס את זה בשתי דיסקים, את כל הסדרה הזאת, כי כבר הרבה אנשים שאלו אותי מתי יהיה הסדרה כולה על דיסקים, ודרך כלל אנחנו מצליחים להכניס איזה 21-22 הרצאות על MP3, בעזרת השם, שהשם יעזור, שיכנסו כל ה-42 הרצאות האלה בשני דיסקים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.